בעזרת השם יתברך משורתו הגדולה, מתקשרת לרבנו הקדוש ברוך הוא רבנו נחמן דוד בשמחה, בעזרת השם, נדבר היום מעניין של הקדושה, שכל יהודי אמור להיות קדוש, כמו שכתוב, קדושים תהיו כי קדוש אני. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, מצווה אותנו להיות קדושים, למה? כי קדוש הוא. זו הזדמנות להזיק טובה לארגון הנפלא, חגבי הסלע, אשר לקחו על עצמם להכניס קדושה וטהרה ואמונה בעם ישראל על מנת להגביר כבוד שמיים, אשר בראש הארגון הנפלא הזה עומד צדיק נורא, הרב דוב קוק שליטה, השם שמו תודה לחיו, שכל המטרה של הארגון הזה זה להכניס טהרה בעם ישראל, לחבר את עם ישראל לשם יתברך ולהגביר כבוד השכינה הקדושה. יהי רצון שבעזרת השם מה שהם יעשו ישכילו ויצליחו, כל מי שיכול לעזור לארגון הנפלא הזה יבורך מפי עליון, אמן כן אומר השם. כמו שאמרנו שרבנו אומר שאדם זוכה לקדש את שבע הקנים, את העיניים, את האוזניים, לא לשמוע לשון הרע, לא לשמוע רכילות, לא לשמוע דברים אסורים, לא לשמוע שירים של חגבים, של הרשעים, של שמחלישים את האמונות. אדם שזוכה לקדש את העיניים, את המחירה וזירת שמיים, ואת הפה ואת האוזניים, כמו שאמרנו, אז על ידי זה הוא זוכה לקדם. ומה זה שמירת הפה? כמו שאמרנו, ששת הקנים מתכופפים לקנה האמצעי. מה זה הקנה האמצעי? זה הפה. כשאדם יש לו פה קדוש, לא מדבר לשקר, לא מדבר לשון הרע, לא רכילות. זכינו השם יתברך, בעזרת השם, להיות קדושים. לכבודו יתברך, אמן כן יהי רצון. והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך. התורה והמצוות הניסים.